שלום חברים יקרים, הנה שוב אנחנו סיימנו שנה של פרויקט עמותת לחיים ביחד עם מכינה קדם צבאית מעיין ברוך. וכמו תמיד יש לנו פה כמה חניכים, את אמילי ואת יובל, שהשתתפו בפרויקט של עמותת לחיים השנה. ויש לנו כמה שאלות שיספרו טיפה איך הם מרגישים עם סיום הפרויקט. אני יכול להגיד מהצד שלי שאנחנו זכינו לחבר'ה מופלאים, ואני אשאל שאלות גם את אמילי וגם את יובל, כדי שקצת יבהיר לכל מי שמאזין מה הפרויקט הזה גם עושה לחבר'ה הצעירים האלה, דור ההמשך שלנו. אמילי, אז השאלה הראשונה אלייך, מה עשה לך הפרויקט של עמותת לחיים, גם אם כבר אמרת את זה מקודם, זה חשוב מאוד שתגידי, דווקא כבחורה צעירה שעלתה מארצות הברית, מה את הרגשת שהפרויקט הזה של עמותת לחיים נתן לך? הפרויקט היה ממש משמעותי, אנחנו באנו כל שני והייתה לנו ממש, היה לנו קשר קבוע עם ארבע ניצולים, ואני יכולה להגיד שכל שבוע אנחנו מאוד מאוד התרגשנו לראות אותם, נראה לי גם הם התרגשו לראות אותנו. המפגשים לא היו משהו, זה לא היה משהו יותר מפואר, באנו לבתים שלהם ופשוט ישבנו ודיברנו, ובאמת ראינו כמה זה חשוב פשוט לשבת עם אנשים שבודדים לפעמים ופשוט לדבר ולהקשיב, זה כל מה שאנשים צריכים לפעמים. ואני באמת הבנתי, גם אני ראיתי את כל ה... הם סיפרו את כל הסיפור שלהם, הם כולם עלו ממדינות אחרות עם חלום לבוא לישראל ולגור כאן, וזה ממש, זה יפה לראות את כל הדרך הקשה והארוכה, והם היו ממש חלוצים והקימו מדינה מכלום. אז זה גם הבהיר לי שזה ממש, זה זכות שאנחנו יכולים לגור כאן בארץ הזאת. וגם הבנתי כמה חשוב זה פשוט לשבת ולדבר עם אנשים לפעמים, זה כל מה שצריך. ואני ממש מקווה שבהמשך, שגם לחיים ימשיך כמו שזה פשוט עושה ממש טוב, אז שהתוכנית תמשיך להרבה זמן. וגם אני ממש אשמח לשמור על קשר עם כל הניצולים ולראות איך אפשר להשפיע בכל מקום. אני יודעת שזה משהו שממש חשוב. אמילי, אמרה את הכל. יובל, שאלה גם עליך, מה אתה לוקח לך מהשנה הפרויקט של עמותת לחיים? אני אגיד שמהשנה אני לוקח לפרויקט גם את ההבנה שלפעמים אני לא צריך לחפש את המשמעות בדברים הגדולים, ולפעמים גם בשיחות הפשוטות ובפשטות והאמת שבעניין. השיח האותנטי שהיה לנו עם הקשישים, יש משמעות וצורך הרבה יותר גדול, בטח בשבילה, בסוף גם בשבילנו. להמשך, אני גם לשמוע את הסיפורים שלהם ולהבין מה הדרך שלהם בשביל להגיע לכאן לארץ, זה מחבר אותי מאוד למקום עצמו, לכל הארץ. אני באתי מאזור אחר, הגעתי לכאן, פגשתי בקשישים שעברו סיפורים מטורפים להגיע למדינת ישראל. ללכת עכשיו לצבא בידיעה הזאת שאני הרבה יותר מחובר לאוכלוסייה מבוגרת, מודע לסיפורים ולכל ההיסטוריה שיש כאן, מאפשר לעשות את הדברים בצורה הרבה יותר שלמה. עם בסיס ערכי ואמיתי הרבה יותר. אז אני רואה בזה משמעות גדולה גם בשבילי. מה שיובל גם מקודם אמר, ואני רק מחזק את זה, שישבנו בדשא עם כל הקבוצה, יובל אמר, לא צריך זוהר תמיד, אלא דווקא בדברים, בדברים הקטנים והיומיומיים והפשוטים יותר, יש להם משמעות הרבה יותר גדולה. לא חייבים לחפש את זה תמיד באיזה אירועים חד פעמיים. כל העניין כאן בשבילהם גם זה המשכיות, ולעשות קשר רציף איתם לאורך שנים, אני חושב שזה גם הדבר הכי גדול בשבילהם. אז השאלה האחרונה והכי קצרה שאפשר, ואתם כבר אמרתם את זה בדרכם שלכם, אמילי, זה במיוחד שאת הגעת מארצות הברית, יהודיה שעשתה עלייה, האם הפרויקט הזה, הפרויקט, כמובן כל שאר הדברים שעשיתם, זה חיזק את האהבה שלך לארץ ישראל? כמובן, כמו שאמרתי לפני זה, לראות את שהיה לכולם חלום, לכל הקשישים שהם היו קטנים, שהיה להם חלום לבוא לארץ הזאת ולהקים מדינה, ולראות שהם היו חלוצים, הם באו והם הקימו את הכל ולא היה להם קל, ועכשיו לשמוע את כל הסיפור ואת ההיסטוריה, זה ממש גרם לי גם
גם לרצות לגור כאן ולהתגייס ולעשות גם את החלק שלי. וזה פשוט ממש יפה לראות איך ש... יש לנו מדינה עכשיו ושאנשים עבדו ממש קשה ועכשיו אפשר, יכולים לגור כאן בשלמות וזה יפה לראות את זה, אני רוצה עכשיו לעזור כמה שאני יכולה. יוצא מהכלל נפלא, ומובן אותו שאלה אליך, האם אתה מרגיש, לא נראה לי שאתה כל כך צריך היית, כי אתה גם ככה נראה לי אוהב את ישראל מאוד, אבל האם זה תרם משהו להבנה שלך, לעומק, אהבה לארץ הזאת, לעם הזה? אני חושב שכשאתה פוגש אנשים ברקעים שונים וסיטואציה שונה כאן בארץ, אוטומטית יצא אצלי חיבור הרבה יותר עמוק. ולמצוא את הלמה, למה ללכת לצבא ולמה לעשות חיים משמעותיים כאן ולהיות בן אדם יותר תורם, ישר לראות את האימפקט שעשה להם לנו הפגישות איתם ולשמוע למה הם הגיעו לכאן. אני חושב שהכל בסוף מתקשר לארץ ולמקום. ככל שאנחנו נחשפנו אליהם יותר, נתן לנו איזה רקע אמיתי להבין איזה מכנה משותף יש לנו איתם, שזה אהבה לארץ. אז אני מוצא את זה די בקלות, את הקשר. יש תקווה לעם ישראל, עם ישראל חי ועוד איך, בזכות חבר'ה כאלה. תודה רבה לכולם. תודה רבה.